איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חן, ריחן המטר, בונים בית. ברוכים הבאים לסרטון היומי שלנו, והיום אנחנו הולכים לדבר, כפי שהבטחתי, כל יום חמישי, עלויות בנייה, תקציבי בנייה. כל פעם ניקח נושא ונדבר עליו. היום תבוא אחריי להרצאה שעשינו בצפון על אומדן תקציבי, מתי חשוב לגשת אליו, למה כל כך חשוב לגשת אליו לפני שאתם מגישים את התוכניות שלכם לוועדה. סופר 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 חשוב. שבוע הבא ניקח אתכם קצת אל מאחורי הקלעים של עולם האלומיניום, איך מתמחרים, מה הדגשים שצריך לשים לדגש בתמחור אלומיניום, ולמה לצפות, הולך להיות מאוד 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 מעניין. בקיצור, שמח, אנחנו לא עוצרים לרגע, אנחנו כאן לשאלות עבורכם בערוץ. אם יש לכם שאלות, כמובן, אנחנו כאן, חול המועד לא עוצר אותנו, סרטונים ממשיכים גם בחול המועד. זהו חברים, בהזדמנות זו אני רוצה לאחל לכם חג שמח, פסח שמח, חופשה מהנה, תהנו במשפחות, תחזרו עם אנרגיות מחודשות, אנחנו כאן עבורכם כל שנייה, כל דקה, רק שתצליחו. זהו חברים, וכמובן אם עדיין לא נרשמתם בערוץ, פעמון פעמון חברים, לא לשכוח. זהו, יאללה קדימה, מתחילים. אז האומדן בעצם זה קובץ אקסל, אוקיי? יש בו כמה וכמה גיליונות, ומה שחשוב להבין בתחילת הדברים זה מה בעצם המטרות של האומדן, למה חשוב, למה קריטי בעצם להיכנס לפרויקט בנייה ולהבין את הפרויקט מבחינת עלויות בנייה ותקציב, בסדר? בעצם לאומדן יש שלוש מטרות, שלוש מטרות. המטרה הבסיסית, המובנת מאליה, זה להגדיר לעצמנו מסגרת תקציב. סך הכל אנחנו מעוניינים להבין למה נידרש מבחינה תקציבית. אנחנו לא רוצים להיכנס לפרויקט ולמצוא את עצמנו לפני, כמו שאומרים, שוקת שבורה, אלא להבין למה אנחנו נכנסים מבחינה תקציבית, לדעת שאנחנו לא קופצים ושנצליח לסיים את הפרויקט בצורה טובה. זו המטרה הראשונה, הבסיסית. המטרה הנוספת זה, יש לנו עומדן, יש מסגרת, הדברים מסודרים, אבל חשוב לנו גם לקיים מעקב ובקרה על התקציב. זאת אומרת, אנחנו רוצים לוודא בכל שלב ושלב שלא חרגנו. קודם כל, בתחילת הדרך להבין את הסדרי גודל של העלויות, כדי לאפיין לנו את גם דברים מפרטיים, אם אנחנו יכולים לשדרג במקום מסוים, אבל לא רק, אנחנו רוצים לראות בתוך הפרויקט, נגיד, סגרנו עבודות שלד במחיר X או עבודות אינסטלציה, ובחריגה ממה שתוקצב לנו, אז נרצה לדעת שאנחנו צריכים לאזן את זה בהמשך, וגם יכול להיות מצב הפוך, שהצלחנו לחתוך, לחסוך, ניהלנו מסע ומתן בצורה נכונה, כמו שצריך, הגענו עם התקציב, עם התוכניות, הגדרנו, הצלחנו לחסוך, יפה, זה יפנה לנו תקציב לדבר אחר. אז גם זה חלק מהמטרה לקיים מעקב ובקרה על התקציב. אוקיי? הדבר המאוד מאוד משמעותי, לדעתי המשמעותי ביותר, העומדן, עלויות בנייה ותקציב, בעצם משמש מבחינתנו ככלי עבודה לניהול הפרויקט, כן? ופה זה דבר שחשוב לזכור, להיכנס לפרויקט בנייה, זה אומר לקחת אחריות, זה אומר שצריך לנהל את זה. אי אפשר להסתמך על בעלי העניין, ואנחנו צריכים גם לא על מה שנקרא היועצים. אנחנו בעצם אלו שצריכים לקחת אחריות, אנחנו היזמים, אנחנו צריכים לנהל את זה ואנחנו צריכים להיות בשליטה. וכדי לעשות את זה אנחנו צריכים כלי עבודה ניהולי לטובת הפרויקט. מה זה אומר כלי עבודה ניהולי? הדבר הכי הכי משמעותי כשאנחנו מדברים על האומדן ככלי עבודה, זה כלי לניהול מסע ומתן. ומה זה אומר? זה אומר שכל מסע ומתן שאנחנו ניכנס אליו, כן, גם מסע ומתנים שנקיים בשלב התכנון עם מתכננים, יועצים, יועץ קרקע, יועץ אינסטלציה וכו', כל אלו שאיתנו בשלב התכנון, בסדר? וגם שלב הביצוע, קבלני הביצוע השונים, אנחנו נפתח את המסע ומתן בזה שאנחנו נגדיר את התקציב. זאת אומרת, אנחנו תמיד עם העיניים על הקובץ, ומגדירים לעצמנו ולבעל המקצוע את התקציב, וסביב זה אנחנו מתנהל, אוקיי? ולכן יש לקובץ תקציב בעצם חשיבות מאוד מאוד גדולה מהבחינה הזאת של כלי עבודה לניהול מסע ומתן. האומדן גם משמש אותנו ככלי עזר לתכנון עלויות הבנייה והתזרים שלנו, אוקיי? דרך האומדן אנחנו נראה כמה אנחנו צריכים להקציב לפרקים השונים, כן? עבודות השלד, עבודות התשתיות, אינסטלציה, חשמל, טיח, צבע, ריצופים, חיפויים, כן? כל מה שצריך.
וזה בעצם יסייע לנו גם להתכונן תזרימית, וגם בתוך הפרקים עצמם, זה יעזור לנו גם לתכנן, נגיד מבחינת אינסטלציה וחשמל, שהשפה שם זו שפת הנקודות, שפת התמחור זו שפת הנקודות, אז אנחנו בעצם, הקובץ יעזור לנו לתכנן את הפריסה של הנקודות, כן? את הנקודות, גם חשמל, גם מים, אז בעצם הקובץ גם הופך להיות כלי עזר תכנוני, חוץ מזה זה נותן לנו צ'קליסט מאוד מפורט של עלויות, ואלו בעצם השלוש מטרות עיקריות, אבל יש לא מעט מטרות נוספות וערך, ערכים נוספים שהאומדן נותן לנו, אבל בגדול מסגרת, מעקב ובקרה, וכלי עבודה לניהול הפרויקט, בדגש על הנושא של ניהול מסע ומתן. אוקיי? מה שאתם רואים כאן זה גיליון פתיחה של קובץ תקציב, שיש בו מידע כללי, מטרות כמו שדיברנו, גם דגשים וטיפים לגבי השימוש באומדן, ויש לנו כאן גם התפלגות עלויות של בית לדוגמה, התפלגות עלויות בנייה ותקציב של בית לדוגמה, אפשר לראות כאן שהחלק הכי משמעותי בעלויות הבנייה, זה כמובן השלד, בדרך כלל השלד סדר גודל של בין 30-34% מאוד תלוי במורכבות של השלד. ככל שהשלד יהיה יותר מורכב מבחינת אלמנטים, מבחינת דרישת ביסוס, מבחינת ככל שהקומת כניסה שלנו תהיה יותר גדולה, כן? אנחנו נצטרך לעשות יותר ביסוס, וזה אומר שהשלד שלנו יתייקר. נגיד בית של 200 מטר, כן, שמחולק 100 ו-100, לצורך הדוגמה, קומת כניסה 100, קומה א' 100, זה שלט שיהיה יותר זול משלט של בית שהוא 200 מטר על קומה אחת, אוקיי? כשאנחנו מדברים על קומה של סדר גודל של כ-160 מטר, ואנחנו שוקלים עכשיו אם לחלק את זה קומה 100 וקומה 60, אז זה כבר, ההבדלים הופכים להיות לא משמעותיים, כי אז נכנס פה גם חדר מדרגות. מה שחשוב להבין, שלשלט יש משמעות, זאת אומרת, לאלמנטים השונים ולצורת השלד יש משמעות גם על העלויות. ככל שאנחנו נתכנן מרובה יותר, קומה מעל קומה, כן? פשוט יותר, בלי קורות, בלי כל מיני פרגולות בטון ונסיגות וקומות שבנויות בצורה לא שווה, כלומר, כמו שאמרתי, עם נסיגות, אז השלד בעצם יהיה שלד יותר יקר. אבל זה הסדר גודל כבעצם 33% מסך כל עלויות הבנייה. הרכיב השני הכי יקר אחרי השלד, הרכיב השני הכי יקר אחרי השלד זה רכיב החלונות והפתחים, מה שנקרא אלומיניום, ובהקשר הזה, טיפ מאוד חשוב, כשאתם סוגרים אלו שסגרו, אלו שעדיין לא סגרו עסקה עם אדריכל, אבל אלו שסוגרים נגיד את העסקה עם אדריכל, מאוד חשוב להדגיש, להקפיד, וגם אלו שכבר סגרו והתקדמו, הנושא של החלונות חשוב לא לחכות עם האפיון של מפרט החלונות לשלב תוכניות עבודה. כלומר, אחרי שכבר הגשתם את הבקשה להיתר, והתוכנית כבר, כן, אנחנו רואות אותו לפני שלב היתר, אלא כבר בשלב הסקיצות, בסמוך לפני הגשת הגרמושקה, או בשלב ככה של הגשת הגרמושקה, להיסגר על מפרט החלונות. זאת אומרת, לדעת בדיוק איזה פרופיל ואיזה צבע ואיזה חלונות, איזה זכוכית, כן טריס או לא טריס, כן רשת או לא רשת. חשוב מאוד מאוד להיסגר על המפרט, כי לנושא של החלונות, קודם כל זה עניין תכנוני, חשוב גם מבחינה תכנונית, כי בחלונות מסוימים עם טריסים וכולי, אז צריך להתאים את עובי הקיר, כלומר צריך להתאים את האדריכלות, וגם מבחינת עלויות בנייה ותקציב, אנחנו רוצים לדעת, כן, שלא התפרענו עם החלונות והכרנו לעצמנו ולא נעמוד בזה מבחינת תקציבית, אוקיי? אז הרכיב השני זה עבודות האלומיניום אחרי השלד, אינסטלציה וחשמל, מה שנקרא תשתיות, תשתיות אינסטלציה חשמל, זה לא רק התשתיות, כמובן זה גם התקנות וכלים, התקנות של כלים סניטריים וכל המערכת מים, ביוב, חשמל, תקשורת וכולי, כל זה בעצם בגדר תשתיות, בערך 10% ו-10%. יש את המערכות, כן, מערכות מיזוג, מערכות חימום מים, מערכות חימום תת-רצפתי, מערכות מתח נמוך, ששם זה ינוע בין לבין, זה מאוד תלוי במפרט, ככה סדרי גודל של כ-5-10%, זה הסדרי גודל. סליחה, 10% אגזמתי קצת,
אלא כשאנחנו מדברים כן על מערכות יותר מורכבות, מערכת חימום תת-רצפתי, שזה סדרי גודל כבר של אזור ה-40 ל-60 אלף שקל, למערכת חימום תת-רצפתי מבוססת מים. טוב, ככה עשינו איזושהי סקירה קצרה, וכרגע אני אציג לכם בעצם לגבי איך אנחנו בונים את האומדן, אוקיי? כמובן שאנחנו מדברים כרגע על בניית אומדן לעלויות בנייה. כשמדובר על אומדן עלויות לשלב תכנון, אז גם אנחנו בעצם מקיימים פגישת עבודה עם המשפחה, עם הזוג, מבינים את הדרישות הדריכליות, התכנוניות, מבינים את הפרוגרמה הרצויה, ולפי זה בעצם מאפיינים את העלויות השונות לשלב תכנון. אני אמרתי, גם לאדריכל חשוב להגיע עם הגדרה של תנאים ודרישות, כמובן גם כל הנושא של הלוח תשלומים והכל, וגם להגדיר תקציב. ויש אסטרטגיה לאיך אנחנו ממצים מסעים ומתנים, איך אנחנו, כן, יש אדריכלים שעושים גם עיצוב פנים, יש אדריכלים שלא עושים עיצוב פנים, אז גם לחלק התכנון צריך לגשת בצורה מסודרת, כשהדברים מקבלים התייחסות מבחינת הדרישות שלנו, וגם מבחינת התקציב שלנו, וזה לא רק אדריכל, זה גם יש לנו יועץ אינסטלציה, יועץ קרקע, קונסטרוקטור. עכשיו, אוקיי, מבחינת האומדן, אז אנחנו עכשיו מבחינת האומדן עלויות בנייה. מה בעצם אנחנו עושים בתהליך הזה? קודם כל אני מציע להתחיל בעריכת אומדן מפורט, בשלב שבו יש לכם כבר סקיצות תכנוניות מגובשות, אוקיי? אמנם אין עדיין תוכניות מלאות שכוללות גם חזיתות, חתכים ופריסות וכל מה שקשור בזה, אבל אנחנו כן רוצים בשלב הזה, לפני שאנחנו רוצים קדימה לסידור של הפיתוח והנוף והחזיתות, להבין את הסדר גודל. כן? מבחינתנו אגב, כשאנחנו עורכים את האומדן, יותר נוח כשיש כבר תוכניות אדריכלות מלאות, כולל החזיתות והחתכים והפריסות וכל מה שקשור בזה, אבל כשאנחנו מסתכלים מה שנקרא, שוקלים את טובת הבונים, טובת המשפחה, אז כן, אנחנו חושבים שנכון להגיע בשלב הסקיצות התכנוניות, לקבל את הקריאת כיוון, ויש מקרים, אנחנו נתקלים בזה, שמתכננים, מתכווננים, כן, לתקציב מסוים, ואז כשמגיעים אלינו אנחנו רואים מזהים חריגה מאוד משמעותית, לא של 100 אלף שקל, החריגות של 300, 400 וגם יותר מזה, כי לא תמיד ככה מכוונים למשהו מסוים ולא נותנים את הדעת לעניין התקציב כמו שצריך. גם אדריכלים, כן, מרביתם, צריך להדגיש את זה, פחות dedicated מה שנקרא לעניין התקציב, כן, הם מבינים את הפרוגרמה, מתכננים איתכם, זורמים, רוצים סך הכל לתכנן לכם לפי הרצונות והצרכים, אבל עניין התקציב נדחק קצת הצידה. ולכן, השלב הנכון, הטיימינג הנכון, זה שלב הסקיצות התכנוניות, להגיע כבר ולהבין את מסגרת התקציב. יש כאלה שמגיעים גם בשלב הגרמושקה, כשיש כבר גרמושקה, או כשיש כבר תוכניות עבודה, גם קורה שפוגשים אותנו גם אחרי שהתחילו לקבל הצעות מחיר. כן, כבר בשלב היתר בנייה, כלומר, כשיש כבר תוכניות עבודה מלאות ויש היתר, התחילו לקבל הצעות מחיר ופתאום קיבלו מה שנקרא, נבלו קצת מהמחירים, הרגישו שהולכים לאיבוד, ואז אומרים, אוקיי, בוא נעשה אומדן מסודר. זה שלב פחות טוב מהסיבה הפשוטה שבשלב הזה עכשיו ללכת אחורה זה להגיש כל מיני תוכניות שינויים, וזה יותר טוב מכלום כמובן, זה נהדר, אבל זה פחות טוב מלהגיע בשלב של סקיצות או בשלב של הגשת הבקשה להיתר, כשעדיין ניתן לבצע שינויים, אפשר עדיין לערוך שינויים בתוכנית, וקרה לנו לא מעט שבית מסוים תכננו אותו עם עוד עליית גג, עוד קומה, עוד חלק, ובעקבות ההבנה התקציבית פשוט חתכו את זה. כן? הערב אפילו קרה לנו, שבונה החליט שהוא בעצם את החלל גג שלו, רק הכנות, כי מבחינה תקציבית יש שם חריגה משמעותית. אוקיי, אז הטיימינג הנכון, שלב סקיצות, או שלב גרמושקה, שלב סקיצות תהיה איזושהי חריגה של אנחנו לוקחים בחשבון, כי הדברים עדיין היו את הפריסות והחזיתות והחתכים, אז אנחנו אומרים, קחו בחשבון 10%, אבל זה יותר טוב מאשר למצוא חריגה של